שלום ליאת יצחקי. ערב ניסים. אז אנחנו מדברים על היהדות החדשה, הדרת נשים בחגיגת הפיוט בירוחם, שתקרה ממש ביום ראשון הקרוב, שבוע הבא. ואנחנו מדברים על כך שאת כזוכת פרס אקו"ם לעידוד היצירה 2010, את יוצרת, כותבת, מלחינה לתיאטרון אומנים, את גם פייטנית, את קוראת לעצמך? ככה קראו לי, אתה יודע, אבל אני כבת למשפחה דתית, מזרחית, כל הזמן ספגתי פיוטים, גם הופעתי בעבר עם התזמורת האנדלוסית, ולכן... את מבית שאן, אני מבין. בלידת בית שאן, נכון. והיום איפה את גרה? היום 02. 02 זה אזור נרחב ביותר, ירושלים, בית שמש. נכון, כמו שאמרה רבקה מיכאלי, רק ירושלים 02. יפה לך. אז קודם כל, אנחנו מדברים על פיוט. את הולכת להופיע באותו פסטיבל הפיוט בירוחם. בכל אופן, את הולכת לשיר עם התזמורת האנדלוסית או עם איזשהו הרכב אחר? עם התזמורת האנדלוסית של אשדוד, ולצידי תופענה עוד זמרות כמו מירי מסיקה, לאה שבת ומורן אהרוני, ויהיה יפה, חגיגי, פיוטי, כמו שהפסטיבל צריך להיות. אני מבין. עכשיו, בסך הכל את זוכה של פרס אקו"ם לעידוד היצירה. אנחנו לא ראינו דיסקים שלך או שאנחנו טועים? אתה מרים לי להנחתה. בדיוק בימים אלה יוצא אלבום הבכורה שלי. על זה רציתי לדבר איתך, תגידי. אתה מוביל אותי, אתה מנחה מעולה. בדיוק בימים אלה יוצא אלבום הבכורה שלי, הנושא את שמי. ואלבום, ככה, יש שירים רובם פרי עטי ולחניי. ויש בו גם שיר אחד שהוא למעשה במקורו פיוט. איך אנחנו נוכל להשמיע עכשיו משהו משלך שהוא כבר קיים? יש משהו ביוטיוב? כן, או משהו יש המון. באינטרנט? אז אם אנחנו נלחץ ליאת יצחקי ביוטיוב נראה? כן, אתה תראה. לפחות 6 עד 7 שירים. למשל, איזה מהם? מה את מעדיפה שאנחנו נשמיע? אני מאוד אוהבת את אור מן המזרח, שזכה גם להצלחה רבה ברדיו ובמצעדים, והוא יצא לפני כמה חודשים. הוא בעצם מדבר על אנשים בימינו, קצת על הדרת נשים, אבל יותר על הדרת נשים באלף, כפי שהולך להיות גם בפסטיבל. הוא מתאר את כל קורותיה של האישה על רגל אחת, ויש בו המון חיוך מה, יש, אני מבין במילים שאת כתבת, אולי יש גם את העניין של, המורכב מאוד של, לא יודע איך לקרוא לזה, ילדה, נערה, אישה בחברה הדתית, גם מחוץ לה. נכון. זה מאוד בעייתי להיות כך? אתה יודע, הבעיה זה תמיד בעיניו של המתבונן. אני בוחרת לראות את זה כאתגר ולא כבעיה, וככזה אני מתייחסת לזה בחיוך ובשמחה, ואם משהו לא טוב לי אני פשוט לא נמצאת בו, ואני לא שותפה לפסטיבלים שמדירים אותי, אני שותפה תמיד לדברים שחיוביים, וכמוני גם הרבה נשים. בסופו של דבר יש עשייה מצד אנשים בכל החוגים, עשייה מאוד מבורכת. ואני שמחה להיות שותפה לה. אז אנחנו נבוא לראות. קודם כל, אם יש לך עוד משהו להוסיף, אנחנו נשמח לשמוע. קודם כל, אמרת מתי יוצא האלבום. שמענו שאת מוציאה, אבל תגידי תאריך כדי שנוכל... אוקיי, אז האלבום יוצא ממש בעיצומם של החגים, ככה בכל המועד סוכות ואחריו. זה יוצא בתוכנית השלבים, כמו שהפוליטיקאים נוהגים לומר. כבר את רוב השירים ניתן לשמוע גם ברדיו, גם ביוטיוב, גם אפשר להוריד, ובלינקטון. אנחנו נשמח לפגוש אותך בירוחם, וזה אלבום הבכורה שלך. נכון מאוד. אז שיהיה לך חג שמח והרבה הצלחה. תודה רבה, ניסים, חג שמח גם לכם. על פנייך נחת רק מתעוררת, אמא מחכה 7 ודקה את לא ממהרת, בואי לשולחן כבר השוקו מוכן, עוד מעט הולכים לגן, תסדרי מיטה רוצי לכיתה מה את מתמהמת, תהי בחוץ רק מה שנחוץ את הרי יודעת, ילדות טובות לא הולכות ברחובות, יהיה לך זמן לאהבות, ויגידו בואי ויגידו לכי, למה זה תבכי, למה תחייכי, יום ועוד יום תראי יהיה לך זמן לחלום. תנגנים סנטר,
תתפסי מהר שלא ייגמר לך, עם מזל וזמן תמצאי חתן רק שישאר לך. את יודעת שהטובים נחטפים, עזבי, יהיה לך זמן לכיופים, ויגידו בואי ויגידו לכי, למה זה תבכי, למה תחייכי, יום ועוד יום ולא נשאר לך זמן לחלום, ואת בשלך את לא מוותרת, מפזרת טוב ותמיד זוכרת, שיר ועוד שיר יביאו אל העיר אור בהיר. אור מן המזרח נחל המטבח, את כבר מבשלת, מכינה קפה, מנקה יפה, הילדים בדלת, יום חדש בחוץ, שוב מתחיל המרוץ, נו צריך לרוץ, זה אשר ציווה ילד לחווה ועמל הגבר, בטח לא חלם שבני האדם ישנו את הסדר, בסוף הכל בחלקך, עבודה וילודה, דעה זהה, וילדים לפי שעה, שאומרים לך בואי ואומרים לך לכי, למה זה תבכי, למה תחייכי, יום ועוד יום בסוף הצלחת לתפוס לך חלום, כי את בשלך את לא מוותרת, מפזרת טוב ותמיד זוכרת, שיר ועוד שיר והנה בא